איגרת ברכה, כתבה ריקי זקן. איגרת ברכה, אכתוב לך איגרת עבורך, כי אני אוהב אותך. מאחל לך הצלחה, שתהיה בריא, שישמור עליך אלוקים מן המרומים. איגרת ברכה מאותרת בפרח ולב. ממני אליך, כי אני אותך אוהב. מאחל שתהיה מרוצה, שיהיה לך כל מה שתרצה. שתהיה לך שנה צבעונית ומתוקה בשפתיים. שתחייך לי תמיד, שתדע להתמיד. שתהיה בריא וישמור עליך אלוקים מן המרומים.